אז הסרטון הקודם היה סתם כי רציתי להראות לכם כי זה ממש יפה, אבל כתבו לי תגובה. בואו נתחיל. 4 כתום. אוקיי, זה בשביל 1. כתום 1. זה בשביל 2, כי אני יודעת שזה אותו דבר, אבל... אוקיי, זה בשביל 3. וזה בשביל 4. 5 ורוד. אוקיי, זה בשביל 1. זה בשביל 2. זה בשביל 3. זה בשביל 4. וזה בשביל 5. עוגה, עכשיו הראיתי 6 חיות. אוקיי, בוא נתחיל. אוקיי, זה בשביל 1. חתול, אני לא חושבת שננצח, אבל אם אתם צריכים, אנחנו כמובן ניתן לחוקר. אז חתול 1 אמרנו. דינוזאור, אני לא חושבת אם תחשיבי, אבל אני מחשיבה. 2. 3, שזה כזה פינגווין. זה בשביל 4. כן, זה ארנב. אוקיי, אז יש לי פה את העכבר. הפופ-אפ לא עובד לי, אבל יש בתוך עכבר. בינתיים 5. ויש לי דובי. כמובן. ואחד צבעוני. את זה כצבעוני, אבל אם את לא מחשיבה, זה שזה כזה צבעוני. אבל אני מחשיבה את זה כצבעוני. אז ניצחתי. תרשמו לי עוד.